מרכז השטח שלנו עד הדעות. אז באופן עקרוני. בית הגלדרות. אנחנו רואים היום מה קורה למדינות שאיבדו שליטה על גבולותיהן. השילוב של טרור אכזרי מאוד ומתפשט בגבולותינו, של מסתנני עבודה, של מבריחים וגם של אובדן שליטה אל מול טרגדיה אנושית שמתרחשת 360 מעלות, אומר שאנחנו חייבים להחזיר את השליטה ולהבטיח את השליטה של ישראל בגבולותיה כמעט 330 מעלות, כי יש לנו כמובן גם גבול ימי. קורה למדינות שאיבדו שליטה על גבולותיהן. השילוב של טרור אנחנו רואים היום מה קורה של מבריחים וגם של אובדן שליטה אל מול טרגדיה אכזרי מאוד ומתפשט בגבולותינו של מסתנני עבודה.